חצי שקל, בקבוק מלא במים, שקית שחורה. לוקח את הבקבוק, שם את הבקבוק על המטבע, אני אומר את מילות הקסם, אופוס פוקוס אבוי זה זה, והמטבע עולה למעלה. ונכנס לתוך הבקבוק. בסדר? מאמין? אבל אפשר לראות את השקית? כן, בסדר? אוקיי, מוכן? ו... תחזור אחריי, אוקוס פוקוס, אברה קדברה, שהמטבע ייכנס פנימה. שהמטבע ייכנס פנימה. יפה. תסתכל בתוך הבקבוק, לא לגעת בבקבוק, תסתכל פנימה.